אתם יודעים מתי התקופה הכי טובה לטפל במזגן שלכם? נכון, בחורף. בטויוטה פרוויה הגעתי למסקנה בקיץ שהיא לא מקררת מספיק טוב. המדחס חדש, הצנרת פיקס, אין נזילות, מילינו גז, אין בריחת גז, ואם כן היא שולית שבשולית. אז נשאר לנו עוד משהו אחד לעשות על מנת להפוך את הפרוויה למקרר. הגעתי שוב פעם לכפיר מאונקור על מנת שיסביר לי ולכם מה אפשר לעשות עם המכונית שלכם, גם קצת זקנה ולא מקררת מספיק טוב. מה קורה, כפיר? אתה ישר הרגשת עניינים, אתה. מה קורה? אונקור, נתניה. אתה הגורו של המיזוג פה מבחינתי. ואחרי שעשינו את כל מה שעשינו, החלטנו שזה לא... יש עוד דברים שאפשר לעשות, כי כמו שאמרתי, גז מילאנו עד הסוף. מדחס חדש. מצאנו נזילה קטנה, תיקנת אותה. קטנה ביחידה הפנימית, עכשיו זה עדיין לא מספיק קר, ואני רוצה שבקיץ יהיה לנו ממש קר. מה עושים? אז ככה, המזגן שלך כרגע תקין, אבל אנחנו רוצים להוציא ממנו יותר. אנחנו רוצים לשנות לו את המערכת עיבוי שלו למעבה שהוא מודרני בעצם. מה תפקיד המעבה רק למי שלא ראה? מחליף חום בעצם, לוקח את החום שבתוך האוטו ומוציא אותו החוצה מחוץ לרכב. אנחנו רוצים להגיע להולכת חום הכי טובה שאפשר. ברכבים המיושנים היו מעבים שעובדים בשיטת סרפנטיין. מה זה אומר? הגז, זה מעבה מהסוג הישן שהיה נהוג פעם. הגז היה זורם בעצם, ככה עובד, לא משנה. הגז היה זורם פה, לאורך הצנרת, ועושה סללום ארוך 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 מאוד לכל האורך. שבדרך הוא מתקרר. בזמן שהוא זורם בתוך המעבה, הוא מאבד חום, והופך את המצב צבירה שלו מגז למצב צבירה של נוזל. הקרר בעצם הופך מגז לנוזל, בגלל המהלך הארוך. הפריוויה, בעצם היעילות של המעבה הזה היא פחות טובה ממעבה מודרני. אבל פעם זה מה שהיה וזה היה עובד. אוקיי. היו צריכים כמות גז גדולה, היו צריכים לעבוד על לחץ גבוה. היום שינו את השיטה, יש מעבים שנקראים Parallel Flow, סופר קול. זה מעבה מודרני, אנחנו כנראה שנתאים אותו לאוטו שלך. אוקיי. מעבה מודרני יש לו זרימה פרללית, זאת אומרת שתי דודים שהם בעצם במצב מבוזן, שהגז זורם במקטעים של במקטעים בתוך המעבה בצורה כזאת. אוקיי, מה זה בעצם נותן? משפר מאוד את ההולכת חום. הוא לא, יכול בכמות יותר קטנה של גז לתת לנו יותר קירור. המצב צבירה משתנה הרבה יותר מהר. זאת אומרת, במעבה הזה סופר קול, בחלק השליש התחתון של המעבה, כל הקרר נמצא כבר במצב של נוזל. זאת אומרת, לא מגיע, לא נוצר מצב של השסטום חסר נוזל קרר. אוקיי. זאת אומרת, המעבה הזה נותן הרבה יותר עיבוי ממה שצריך. סופר קול זה נקרא. זה השיטה המודרנית, זה במקרה של מסעית מרסדס ספרינטר. זה טויוטה ספרינטר. זהו, למה בחרנו דווקא את זה? כי מבחינת הקיבולת של הכמות קרר ושתי מערכת כפולה לשתי יחידות... שאתה אומר קרר זה הנוזל קירור בעצם. קרר זה הנוזל קירור. המעבה הזה מבחינת הנתונים שלו מאוד מתאים לאוטו שלך. אוקיי. ואנחנו נשדרג את זה. עכשיו, יש עוד משהו כאן בפנים. אמרנו שהאוויר בעצם נכנס לנו מפה, אם אני בסירקולציה חיצונית, האוויר נכנס מכאן, אבל עדיין כל האזור הזה נורא חם. יש דרך טיפה לנסות לנטרל את זה? ברכב הספציפי הזה, המאייד יושב מחוץ לרכב, בעצם בתוך התיבה הזאת. בתוך התיבה הזאת, בחלק התחתון, יושב המאייד של המזגן. כשברכבים אחרים יותר מודרניים, איך זה עובד? ברכבים אחרים, הוא יושב מתחת לדשבורד בתוך התנוסים. הבנתי. באוטו הזה יש לנו עיבוד בעצם של, של קירור, בגלל הולכת החום החיצונית. הבנתי. אז אנחנו נפרק את הפלסטיקה, כן. ונשפר את הבידוד כמה שניתן. כל דבר כזה מוסיף עוד קצת ומשפר עוד קצת הקירור, ואנחנו נביא אותו למקסימום מה שאפשר. אז זה מדהים מה שאמרת, אתה ש... אתה בינתיים תקנה מעיל טוב שאתה באירופה. הנה, אני חושב, תראו. שלך, גם לקיץ. יפה, אז זה וזה אמור טיפה לשפר לנו את המצב. כן, נביא אותו למקסימום. יפה, אז אנחנו... אני טס היום. הם מהצופים יבינו בהמשך לאן זה קורה, והרכב יישאר כאן. לכמה ימים, כפיר יעשה את כל מה שצריך
לינה וארוחת בוקר, הוא קיבל זה, את האחריות שהיא תהיה במקום מקורה, כמו שצריך, היא לא אוהבת לישון בחוץ. וזהו, עוד טיפים, תרשמו אונקור בחיפוש, תמצאו המון טיפים על סוגי גז, איך לשמור על המכונית שלכם קרה יותר, איזה תקלות קטנות אתם יכולים למצוא במיזוג. בקיצור, הרבה מאוד טיפים, אז חפשו אונקור בתוך הערוץ שלי ותמצאו, ואני אחזור אליה שתהיה קרירה יותר.